תפתח ותתקוב את השער שמשמאל, עליו מגן עדיין אמיר אדרי, עד שדוידוביץ' שוב מהפציעה שלו. דוידוביץ' חוגג יום הולדת בעוד יומיים, 32, והנה מגיע לשם עכשיו רלי, קיד כדור הרוחב מסוכן, עדיין לא נגמר, עכשיו כן, ועדיפה נהדרת של אדרי, וחיפה יוצאת בשלום מההתקפה הראשונה. קליל, זריז, מרים את הראש, יופי של ההתחל של משחק הזה. אדרי עם כדור הרוחב הזה מכין אותו ולא מהאוויר, לא מהאוויר, אבל עדיפה גדולה של אדרי, בעיטה של פטרו גלבן, פעולה יוצאת מן הכלל של גלבן, שיחק כאילו בו את הטעיה, יצאת מן הכלל, עצירה נהדרת של אדרי. הכדור בינתיים של מסיללה, עכשיו מסירה טובה ליניב קטן, שולח תומו לפנטני, זה מצב מסוכן, פנטני נכנס לאחד על אחד, נעצר והנה שער, יניב קטן, 1-0, הקיצה של מכבי חיפה, בני יהודה עומדת ומסתכלת, איך פנטני הולך לתת גול, וקטן גומר את העבודה. אמרנו ששלושה ארבעה שחקנים של בני יהודה נשארים, והנה, אנחנו רואים ארבעה שחקנים נשארו ולא חזרו להגנה, אי אפשר נגד מכבי חיפה לא לחזור להגנה, פעולה טובה מאוד של יניב קטן, זה התחיל במסירה טובה שלו לפנטני, הוא בא לריבאונד. פנטיני נשמר על הקו, לא נכנס לנבדל, נזהר מאוד. כן, אבל פנטיני במקום להוציא פס רוחב בעת לשער, הוא היה צריך להוציא פס רוחב לקטן משם, כן. פס אחורה לקטן או לבוקולי שבא, לא משנה, שיש מזל אז יש מזל. בבקשה. כדור הזה מגיע עכשיו לגלבן, מצליח להעביר אותו, אין בו נבדל. תומר חמד. הנה, הכדור בעמוד, לא נכנס. איזו הזדמנות של חמד לכבוש. היה לו כל כך הרבה זמן לכוון את הנתיחה הזו. שופו, ראו. איך הוא בא לכדור? שים אותו בפנים. איזה כדור הוא נתן לו. שים אותו בפנים, תעשה לנו משחק מעניין. איזה החמצה גדולה, אסור להחמיץ כדור כזה. הנה החטיפה, יניב קטן. זה בא בהתמזבזות של הברבנל. עדיין קטן, מכניס את הכדור טוב. מהלך מצוין של ארבטמן, עדיפה טובה של הינוק בה. התקפה טובה של חיפה. איך אתה אוהב את המילה התמזמזות, אה? איי, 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 תראה כמה זה יפה, תראה כמה זה יפה. 3 דקות לסיום. כמעט. כמעט פגעת הבול. הנה ההחמצה הזו, בעדיפה טובה של השוער. שמע, אתה לתת לו קרדיט לינור בה. אבל אם צריך לבחור בשחקן המצטיין היום, לטעמי זה אמיר אדרי, השוער. צריך ללכת אפשר נקודת 11, באזור של נקודת 11. רחוק. יכול? לא יכול. השופט מסתכל בשעון, המשוקית בפה, ניסיון אחרון באמת, לא הולך, והשריקה תגיע בכל שנייה. הנה מסתיים המשחק. מכבי חיפה במשחק לא טוב, מצליחה לחזור מתל אביב עם 3 נקודות, עם ה-1-0 הזה של יניב קטן.